הפרעה בקצב הלב היא פעילות חשמלית לא תקינה של פעימות הלב. ההפרעה יכולה להתבטא בקצב איטי מדי, מהיר מדי, דילוג על פעימות, או בקצב המשתנה מפעימה לפעימה. על התסמינים והאבחון של הפרעות בקצב הלב בסרטון הבא. הפרעת קצב היא פעילות חשמלית לא תקינה שמתרחשת בלב של החולה ומשנה את הרצף התקין של פעילות הלב. הפרעות קצב יכולות להיות התסמיניות והן מתגלות באופן עיקרי בזמן של בדיקה שמתבצעת מסיבה אחרת, או יכולות לגרום לסימפטומים. הסימפטומים יכולים להיות קלים מאוד, לדוגמה תחושה של דילוג של פעימה, תחושה של לב שקופץ בית החזה לשנייה, בדרך כלל ביטוי של פעימות מוקדמות, אבל הסימפטומים יכולים להיות יותר משמעותיים, תחושה של דופק מהיר, פלפיטציות, כאבים בחזה, קוצר נשימה, וגם סימפטומים קשים ביותר, כמו עילפון ואפילו מוות פתאומי. איך אנחנו מגלים הפרעות קצב לב? אנחנו כמובן מתחילים תמיד מהסיפור הקליני של החולה, אנחנו שומעים, אנחנו מקשיבים לחולה, אנחנו רוצים להבין איזה סוג של תלונות החולה מציין. בבדיקה הגופנית אנחנו מחפשים בדרך כלל סימנים של מחלת לב קודמת שיכולה בעצם לגרום להפרעות קצב לב. לדוגמה, מחלה מסטמית של הלב יכולה לבוא לידי ביטוי גם בהפרעות קצב לב. זה חשוב לבדוק את החולה על מנת לזהות בעיות מסוג הזה. בדיקה החשובה ביותר כמובן זה ה-EKG. ה-EKG מאפשר לדעת מה קורה באותו רגע מבחינת קצב לב של החולה. ה-EKG גם מאפשר לזהות סימנים של מחלת לב קודמת. לדוגמה, חולה שסבל מהתקף לב, ב-EKG שלו יהיה ניתן לרוב לזהות סימנים של האוטם הישן, ותחושה של דפיקות לב מהירות, זה יכול לכוון אותנו לסוג מסוים של הפרעת קצב, לדוגמה טקיקרדיה חדרית. בדיקה נוספת שאנחנו עושים זה כמובן אולטר. המגבלה של EKG זה שזו בדיקה שיש לה, נותנת איזושהי תמונה של מה שקורה מבחינת קצב הלב באותו רגע. על ידי ניטור ממושך עם בדיקת אולטר, שזה בעצם EKG ממושך של 24, 48, אפילו שבוע ימים, אנחנו יכולים לתפוס את ההפרעת קצב ברגע שהיא מופיעה. יש הפרעות קצב שהן מופיעות בתדירות עוד יותר נמוכה פעם בשבוע ימים, אבל עדיין אנחנו צריכים לזהות את ההפרעת קצב, ואנחנו יכולים להשתמש באמצעי ניטור שמאפשרים בדיקה של קצב הלב לאורך הזמן. דוגמה זה מה שנקרא Implantable Loop Recorder, שזה התקן זעיר מאוד קטן שאנחנו משתינים אותו מתחת לאור של החולה, בעל סוללה שמחזיקה מעמד 3 שנים, והמכשיר הוא יכול בעצם לנטר את ההפרעות קצב אם קיימות בטווח זמן שהוא מאוד מאוד ארוך. ולכן בטווח של 3 שנים, אם הפרעת קצב היא קיימת, אנחנו נראה את זה ונתפוס את זה. מבחן מאמץ זה גם בדיקה שאנחנו עושים כדי לזהות הפרעות קצב לב. חלק מהחולים מתלוננים על הפרעות קצב בזמן מאמץ, ולכן אנחנו צריכים לגרום למאמץ, לדמות מה שקורה בחיים היומיומיים, כדי לזהות את ההפרעת קצב אם היא קיימת או לא. וזה סוג של, במאמץ שאנחנו מבצעים אותה במעבדה, אנחנו יכולים לראות מה קצב העלייה בדופק, ואם תוך כדי עלייה בדופק, הפרעת קצב היא באה לידי ביטוי או לא. לסיכום, יש מגוון רחב של אמצעים לזיהוי אבחון של הפרעות קצב לב. החולה שסובל מסימפטומים שמחשידים לנוכחות של הפרעת קצב לב, הם צריכים להיבדק על ידי רופא. הבדיקה של הרופא מאפשרת את הזיהוי ואת האבחון של הפרעת קצב, והיא יכולה גם להציל חיים. הפרעות קצב יכולות לגרום לסימפטומים קשים, לאובדן הכרה, ואפילו למוות פתאומי, ולכן אבחון מהיר ונכון של הפרעת קצב יכולה להציל חיים.